מקרה אמיתי אצל לקוח, כמובן שהשם שונה והמספרים הוגלו, יחד עם זה יש הרבה מה ללמוד. חברה מכניסה 15 מיליון שקל עם רווח של 900,000 שקל, נחמד. כשנכנסים לעומק ומנתחים לפי מגזר מה מגלים שמתוך הרווח של החברה יש הכנסה מסחירות נדל"ן, מתוך הרווח של ה-900 יש הכנסה מסחירות נדל"ן של 250,000 שקל, עוד הכנסה מתחזוקה, מחזור של 2.5 מיליון שקל מתוך 15, 600,000 שקל, ומרב האנרגיה שיוצאת בחברה, כל האנרגיה הניהולית, מימונית, מה שתרצו, מביאה ל-11.5 מיליון שקל מחזור, ומה שנשאר זה רק 50,000 שקל. יש פה פוטנציאל ענק להגדיל רווחיות, ולהביא את החברה למקומות אחרים לגמרי. יחד איתכם עד ההצלחה.